שלום לכם, זמן כנסת, תודה שהצטרפנו, אנחנו כאן עד השעה 5:30 היום, איתנו אבי גרינצייג, שלום. שלום וברכה. ודינה דיין, מה נשמע חברים? הכל בסדר? אפשר להתחיל? אפשר להתחיל. עורך דין דוד פתח, חוקר בפורום קהלת, שלום גם לך. שלום. תכף נדבר היום משפט נתניהו שהחל, טכני, הוא לא נכח, וגם מצב של בגץ מיום חמישי, זה עוד פעם הפוליטיקה, המשפט נכנס לנו בפוליטיקה, תשמעו, דירוג האשראי. איזה כיף, אה? איזה קטע. וזה אחרי הנבואות השחורות של לפיד, ראיתי וידאו לפני קצת זמן, שהוא מסביר שזה בוודאי ירד, שהוא יהיה מופתע בלתי אפשרי. מצד שני, זה מצדיק וידאו אחר שלו, שהוא אמר שהוא לא מבין בכלכלה, אז בסדר, אז אני מקבל. תראו, אני מברכת כמובן, ואני חושבת גם שזה באמת תעודת, באמת תעודת כבוד לכלכלה הישראלית, וגם לעומד בראש ממשלת ישראל, צריך להגיד את זה. יחד עם זאת... שדעת מה, תחטפי ברשתות על האמירה הזאת. אני יודע כרגיל, אני כבר רגילה שקוראים לי ביביסטית, התרגלתי. יחד עם זאת, תראו, אני חושבת שחלק מעניין הוא באמת שמרנות בעיניי יתר בתקופה האחרונה. אני חושבת שראש הממשלה שבעיניי הוא זה שמנהל את התקציב, לטוב ולרע, ישראל כץ לא קיים שם, לא הוא, וכרגע גם האוצר לא קיים. זאת אומרת, מי שמנהל בפועל את תקציב מדינת ישראל, הוא חד משמעית ראש הממשלה, ואני קוראת לו מעל במה זו, אני מקווה שהוא ישמע אותי, להבין שהוא חייב קצת לשחרר. אנשים נמצאים, הרבה מהציבור הישראלי נמצא אחרי תקופה ארוכה ששני בני הזוג לא עובדים, אנשים נשחקים, ואני אישית חוששת שבתקופה הקרובה אנחנו נראה את השחיקה הזאת בחוסר יכולת לשלם הלוואות, בדומינו כזה שצריך... צריך להיזהר ממנו. אני חולק עליה ומסכים איתה. אני חולק עליה כי לא חסר כסף. לא חסר כסף. חילקו מספיק והקציבו לזה מספיק. לא זה הבעיה. הבעיה זה צורת החלוקה. למשל, להעביר את הכסף למובטלים, זה צורה לא חכמה, במקום להעביר את זה למעסיקים שיעסיקו אותם. אבל לשם לא נגיע, כי המערכת מאוד סטגנטיבית. הצורה, ואני אתן לך כבר מראש את המאבק הבא שהולך להיות. מה קורה במשרד האוצר? לדעתי. אין משרד אוצר. רגע, עוד רגע נגיע למשרד האוצר. הנה משהו שאני חושש ממנו, ותרשמו, זה יהיה המאבק הבא. המדינה תתחיל לדרוש מעצמאים קטנים חלק מהמענקים שהם קיבלו בחזרה, כי במקום להתעסק עם הגדולים שקיבלו כסף במרמה, שזה הכי קל אולי, אבל לא נעים להתעסק איתם. זה נכון מה שאומר גרינצייג. מה זה, זה לא כסף במרמה? כולם הגישו בקשות ושחררו. היו תנאים למענקים, מי שלא עמד בתנאים. בואו נשים את הדברים על השולחן. רוב העצמאים נפגעו מהקורונה בסוף, 99% נפגעו מהקורונה. עכשיו, יכול להיות שחלק לא בדיוק עמדו בפרטים, חלק פתחו את העצמאי רק שנה שעברה, חלק לא יצא להם משהו בפרופורציה. עכשיו התחילו לדקדק. הם לא עמדו בדיוק ב-30% לפי לילה, ב-25%, כל מיני פרמטרים קטנים כאלה, ואז יתחילו לבוא לבן אדם הזה, שהוא גם ככה נאבק על חייו הכלכליים, ואיך שהוא הצליח לעבור בשלום, תחזיר את ה-8,000 מהם ואת ה-9,000 מהם, ותשלם מס על המענק ביטוח לאומי. את זה צריך להעביר כבר עכשיו בהחלטה. לא נוגעים יותר. מי שקיבל את המענק, גם אם מישהו... אתה אומר, מי שקיבל את המענק... גם אם גנב איזה עצמאי או שתיים, גנבו את המדינה, רדו מזה. הכמה אלפי שקלים האלה לא שווים את הכאב ראש לעשרות אלפי עצמאים? אוקיי. אני חייבת רגע לחבר את זה להפגנות לשנייה. כן. ואני חייבת לעשות את החיבור. אז רגע. ראית הפגנה? בדיוק, אז רגע. ראיתי בוושינגטון, אבל לא, בארץ השיגרו את זה. זה לא, זה לא. אז ההפגנות האלה שאני כבר הרבה זמן... חבל, משה נוסבאום יכל להיות שם בוושינגטון. כן, יכל להצטרף למפגינים. יש פה 300 איש, אולי 290 איש. אפשר לספור אותם. אז אני כבר התנבטתי לפני הרבה זמן ואמרתי שהדבר הזה הולך ללכת. למה? כי אני חושבת שבאמת שוחרר כסף. אם לא היה משוחרר כסף, המדינה הייתה בוערת. אני חושבת שבאמת הממשלה שחררה. אבל אני אומרת עוד פעם, הזמן הזה הוא זמן קריטי. אנחנו לפני החיסון רואים את הסוף. אחרי שיהיה חיסון, יהיה פה בום כלכלי מדהים, שכולנו נהנה ממנו, והוא יהיה מדהים. אני אוסיף עוד מילה על זה. זה הזמן לשחרר. אני אוסיף לך עוד מילה. רגע, מילה אחת, חובה. אמר לי אתמול רואה חשבון מנוסה מאוד וותיק מאוד. אמר לי, אף עסק שפשט את הרגל ונסגר עכשיו בקורונה, לא נסגר בגלל הקורונה. אני מסכימה. הקורונה הייתה זרז, אף אחד לא נסגר בגלל הקורונה. אנשים ספגו מכה, עסק טוב, שורד. עסק שמראש היה בעייתי, זה מוטט אותו. יש עסקים שאני רואה, עזבי, שאת מכירה ורואה, והם נסגרים, ואומרים שזה בגלל הקורונה, ואת אומרת... זה תירוץ יפה כזה על הדרך, זה יתבש להם טוב. עדיין, חברים, אל תיכנסו לאשליה הזאת, הרבה אנשים סובלים. נפגעו, כולם נפגעו, אבל מי שיגיע לסגירה... התחלנו בדירוג האשראי, בוא נראה, ראש הממשלה החליפי, בני גנץ. שבוע הבא ובשבוע שאחריו מגיעים לפה חברות דירוג העולמי. אתם יודעים מה יקרה פה? שהדירוג האשראי ירד?
מה יראה שדירוג האשמה? כן, הוא מבין כלכלה כנראה כמו לפיד. יש לנו את לפיד אגב? הסנגוריה. הוא גם את לפיד. לפיד, יש לנו את לפיד? לפיד זה יותר טוב. אין ויכוח. יש לנו את לפיד, בוא נראה את לפיד. בוא נקשיב ללפיד. מכיר את הצופי הורדת דירוג אשראי? כן. אני לא רואה דרך אחרת. זה יהיה מדהים בעיניי. אני מקווה שלא יורידו את דירוג האשראי, כי יש לזה מחיר. לא רואה דרך אחרת. זה אגב צריך לתת את הקרדיט אצל בן כספית וינון מגל ב-103 FM. לא רואה דרך אחרת. אגב, מי עוד רמז ותדרך לא מעט עיתונאים בעניין הזה? את לוקחת אותנו קצת ימינה. תן לנו, לא. שאול מרידור. שאול מרידור, מיודענו, דיברנו עליו מספיק. הוא גם כתב משהו, נראה לי, במרומז על זה. הוא כתב, הוא תקף, הוא תדרך עיתונאים בעניין הזה. יש לי שמחה להעיד. שאול מרידור. יש לי שמחה להעיד נגד. זה שהתפטר ואמר, אנחנו לקראת... אחיד, היום ברוך השם יש יוצאי האוצר, יכול לפתוח קבוצת וואטסאפ. אבל אני שמחה לעידו, אני שמחה, כי הדבר הזה שנקרא פקידי אוצר, זה אחת הבעיות הקשות של מדינת ישראל, ויש פה עכשיו הזדמנות. פקידים בכלל, גם פקידי מערכת המשפט. לא, אבל פקידי אוצר בשנים האחרונות היה... אתה עובד מולם. הכי גרוע, אגב, מתברר שגרוע משתיהם, זה פקיד משפטי שיושב באוצר. בלי להיכנס כרגע לזה. בוא נגיד פקיד אוצר שיושב במשרד הבריאות, שאת זה ראינו בשבע שנים האחרונות. טוב, חבר'ה, עורך דין דוד פטר איתנו. שלום. שוב שלום. טוב, בוא נדבר על מה שהיום בבית המשפט. אז ביום חמישי האחרון היה באמת דיון בפני בית המשפט העליון. בית המשפט העליון הוציא צו על תנאי. במסגרת עתירה שהייתה כנגד חוק יסוד הממשלה החדש, שהוא הקים למעשה את ממשלת החליפים שבפנינו. כדי להקים את הממשלת רוטציה החריגה הזאת, יש לומר, בהיבט ההיסטורי של המשטרי של ישראל, צריך טכניקה משפטית. הטכניקה המשפטית שנעשה בשימוש זה תיקון חוק יסוד הממשלה. עכשיו, צריך להבין מה בעצם קרה פה בזה שבית המשפט העליון הוציא צו על תנאי. בית המשפט העליון למעשה אמר שבסמכותו העקרונית, עוד אין פסק דין, כן? אבל בסמכותו העקרונית, לשחק בחוק יסוד. כלומר, להתערב בו, לתקן אותו, למחוק אותו, להעיר הערת בטלות שיש לה תוקף מסוים. עכשיו, צריך לחשוב, מאיפה הסמכות הזאת? בוודאי אין לזה מקור בחוק. ואם נחזור... צריך להגיד שאין מקור בחוק גם לדון בחוקים רגילים. אז אם נחזור אחורה, באמת ב-95, אהרון ברק סיפר לכולנו סיפור, נשים רגע בצד את הוויכוח על אם הוא נכון או לא, אבל בואו נתרכז בסיפור. הסיפור שסיפרו לנו הוא שאומנם 120 חברי כנסת הם נראים לנו כמו חברי כנסת, יש להם תג שם וכתוב חבר כנסת, חוץ מזה יש להם תפקיד נוסף, הם סמכות מכוננת. כלומר, הם יוצרי חוקה. הם אולי לא ידעו את זה כשהשביעו אותם לכנסת, אבל הם גם מכונני חוקה. והחוקים שנראים רגילים לגמרי, הם מתקבלים בראש של 20 מול 10, 1 מול 0, אם כולם בדיוק בקפיטריה, החוקים הללו יש להם תוקף חוקתי, אם בכותרת כתוב חוק יסוד. עכשיו, למעשה, מאותו רגע אמרו לנו שהחוקים הללו, בגלל שבכותרת כתוב חוק יסוד, מכוחם בית המשפט העליון פוסל חוקים שהם רגילים, הם נמוכים יותר בהיררכיה, כי הם סותרים את חוק היסוד. עכשיו בא בית המשפט העליון. מה זה, הפיכה... עוד הפיכה, זאת אומרת, זה... בוא נשים לב מה קורה עכשיו. בית המשפט העליון... רגע, בית המשפט העליון אומר עכשיו, חוקי היסוד הללו, מה אתם עושים מזה כזה דבר קדוש? הרי מחוקקים את זה כמו חוק רגיל. הרי מחוקקים את זה גם ברוב של 20 מול 10. אתם עושים מחוק יסוד צחוק. עכשיו, תשימי לב, יש פה טיעון והיפוכו. הכל למטרה... אני מנסה להבין את הטיעונים של התנועה לאיכות השלטון, שהיא בין העותרים, אגב, הוזמנו להתראיין פה היום, לא יכלו, הם עולים פה די הרבה בתוכנית שלי לפחות. הטיעון הוא, אני שומעת כל הזמן טיעונים פוליטיים, כלומר, המשחק השתנה באמצע הדרך, גנץ ונתניהו הצבענו למשהו אחד, קיבלנו משהו אחר, והם שינו את המשחק בכנסת הנוכחית וכו' וכו'. אני חושב שהמילה פוליטי, כמעט איבדה את המשמעות היום בשיח הישראלי. כל דבר הוא פוליטי, לא פוליטי. לפעמים זה משתמשים בזה במילת גנאי, לפעמים מילת שבח. פוליטי זה מה הציבור רוצה. הציבור אומר מה הוא רוצה בקלפי. עכשיו, ברגע שבית המשפט העליון מתערב בשיקולים ערכיים, לדוגמה, עילת סבירות, מה סביר ביניהם, שיקולי מידתיות מופרזים, לדוגמה, כרגע, התערבות בחוקה, התערבות בחוק יסוד, מדוע? אין לזה סיבה משפטית מוצקה בכלל. אבל לשם, אני אומר את זה חצי בציניות, לשם קידום הטוב. כלומר, מה שבעיניהם הוא קידום הטוב של מדינת ישראל, לשם כך אין פרוצדורה, אין סדרי דין, אין משפט חוקתי ואין משפט בכלל. עכשיו, כאשר אין כללים, התוצאה היא עגומה. מי שחזק, גובר. עכשיו צריך להגיד, אין עדיין, לא התקבלה עדיין החלטה, זה רק עצם הדיון בחוק יסוד. נכון. מה, זה הכנה לעניין חוק הלאום? אז רק לאחרונה השופט מלצר הוציא פסק דין בעניין התמיכות של משרד התרבות של מירי רגב. שם בפסק הדין נאמר שצו על תנאי, המשמעות היא הפיכת הנטל. כלומר, מעכשיו,
הנטל על המדינה להוכיח למה לא לבטל את חוק היסוד. כלומר, צו התנאי הזה שינה את היפך את היוצרות לחלוטין, לא העותר צריך להוכיח את עתירתו, אלא המדינה צריכה להוכיח למה לא יבוטל החוק שלה. טוב, זה מטורף לגמרי, ברור שזה מטורף. בדיון האחרון... אני אוסיף עוד רגע, אני רוצה שמילה על התקלה שבזה. שנייה, בדיון האחרון אמר עורך דין רביליו שמייצג את הליכוד, אתם מבחינתי, זאת אומרת, אתם לא אמורים לדון בחוקי יסוד, אתם לא אמורים לדון בחוקים רגילים. למה יש שיתוף פעולה מטעם המדינה בדבר הזה? שאלה הכי פשוטה. למה אז, הממשלה ממשיכה שיתוף פעולה עם הדבר הזה? אז באמת, בהליך הזה אנחנו רואים את עמדת ראש הממשלה ועמדת הממשלה למעשה, בהקשר הזה, עמדה מאוד מאוד נחרצת שבית המשפט לא מוסמך. זו הפעם הראשונה שלמעשה בצורה כל כך בוטה, ניצב ראש הרשות המבצעת, נעזוב רגע את הפרסונות, נסתכל על המשחק הגדול, כן. על השחמט. Mm-hmm. ראש הרשות המבצעת, באמצעות בא כוחו עורך דין רבלו, אומר לרשות השופטת, את לא מוסמכת. עכשיו, צריך להבין, זה מפץ משטרי במדינת ישראל. זה מפץ שהם דנים גם. זה תיקון משטר נקרא לזה, כי עכשיו... אני רוצה להוסיף משהו, רגע, מילה קריטי על הסיפור הזה של בית המשפט העליון וסמכויות. Mm-hmm. אנשים מבינים את זה, כי זה נראה להם כבר מובנה, שבית המשפט העליון זה סמכות על. לא. בית משפט הוא בסך הכל אחת משלוש רשויות במדינה דמוקרטית, כן. וסמכות היחידה שלו לגעת בחוק, אם וכאשר, ואין לנו את זה כאן, זה אם יש חוקה שהיא משהו מעל החוק, והוא מתאים את החוקים לחוקה, אם הם פוגעים בה. למשל, אם חוקה היה זכויות אזרח או משהו כזה, ובא חוק ופוגע, בא בית המשפט ומתקן את זה. הכל בסדר. אפילו מה שהוא אומר כאן, זה משהו הרבה יותר, קרה פה משהו חריף פי אלף. כי נגיד, נניח שאנחנו מקבלים את התזה של אהרון ברק, שהמציא פה איזה חוקה, אוקיי? אבל בית המשפט בקט ומתעסק עם החוקה עצמה. כן. זה כבר דיקטטורה לכל דבר, לזה קוראים דיקטטורה, שבה אדם לא נבחר ומשחק עם חוקי היסוד של מדינה, זו דיקטטורה. אני רוצה לומר דבר נוסף, אולי ללכת צעד אחד יותר אל המקרו. המשמעות החברתית, ההשלכות של צעד כזה, הן השלכות מרחיקות לכת. הסיבה שאני, לדוגמה, חי בשלום בבניין מגורים, ואני לא כועס אם לא מוצאים את הכספים של הוועד, לא בדיוק מה שרציתי, קצת יותר מדי על גינון, קצת פחות על ניקיון, אבל אני חי עם זה בשלום כי יש הצבעה, כן. איך מנהלים את התקציב, ובסוף, גם אם דעתי לא מתקבלת, אני מבין את המנגנון. אני מבין שכדי לשנות, אני צריך לשכנע את השכן שלי, ועוד שכן ועוד שכן, והנה המציאות השתנתה. דמוקרטיה קוראים לזה. בדיוק. עכשיו, מצב לאורך זמן, שבו לא משנה מה הציבור שם בקלפי, לא משנה מה נבחרי הציבור מחוקקים בפועל, המדיניות הזו מסוכלת, הדבר הזה ייצור בסוף תסיסה ציבורית מסוכנת מאוד בהיבט ההיסטורי. הדבר היחיד שגורם לזה שאנחנו ציוויליזציה ומלכים לא נופלים פה כי רוצחים אותם בשנתם, או אין מלחמות אזרחים ברחובות, כי כולנו מאמינים במנגנון מוסכם של קבלת החלטות. עכשיו, לערער את עצם המנגנון המוסכם של קבלת החלטות, זה בעצם לערער את הבסיס של הציוויליזציה המערבית. דיקטטורה. זה המילים הכי פשוטות, יודעת, לתאר בסוף הסיפור. אבל בסופו של דבר, אני הבנתי שיש היום את הוועדה למינוי לאיתור שופטים דיון ראשון. נכון. כבר מוסתמה רשימה של קידומים מיועדים. יש לי שאלה, יערה. בעצם יש פה איזשהו משחק כזה, בגלל שאנחנו מדינה ללא חוקה, שהוא משחק עדין בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת. ובסוף יש לרשות השופטת איזשהו... איזשהו תפקיד משמעותי כן בעניין לא, זכויות... לא, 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 אין לה. כן. אין לה, לא כן, גדר לה בשום מקום. כי לפעמים... איפה, מאיפה? ההגדרה שלה... למה לי אין תפקיד כזה? למה לך אין תפקיד כזה? רגע, שנייה. ההגדרה, כמו שאני רואה אותה, אוקיי? ואני קטנה ו... איפה זה כתוב? שנייה. זה בעצם לשים איזשהו גוף, שהוא גוף שופט, מעל הרשות המחוקקת. לא, לתת לא, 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 לא. בגלל שאנחנו... הרבנית דינה, אין בהגדרה של דמוקרטיה שום גוף שהוא מעל הרשות המחוקקת. אנחנו לא יכולים ביד אחת להגיד לא רוצים חוקה. דינה, קראתי כל ספר על הדמוקרטיה שקיים בעברית. עוד פעם, אתה לא נכון... אפילו אחד מההוגים המודרניים לא שם אף גוף בעולם מעל הרשות המחוקקת. עצרו שנייה, דינה, תשאיר לי, אין דבר כזה בכלל. מצד אחד אנחנו אומרים לא רוצים חוקה, ומצד שני אנחנו אומרים, לא מוכנים לתת לרשות השופטת כוח. בואי ניקח, לדוגמה... זה קצת אי אפשר לעשות את זה. בואי ניקח את המדינה שהיא למעשה מבשרת השיטה החוקתית המודרנית לעולם, אנגליה. אנגליה. אוקיי? אנגליה, וויליאם הכובש, ולאחר מכן המגנה קרטה, שם הרעיון צמח. אין חוקה אנגליה. עד היום, אין לבית המשפט העליון הבריטי סמכות לפסול חוק. הוא יכול להודיע הודעת בטלות. כלומר, בית המשפט העליון אומר, מבחינתי, דעו לכם חברי הפרלמנט, החוק הזה פוגע בזכויות אדם מעבר למידה, וראוי לו להתבטל. אז בוא תלך עוד צעד אחד קדימה. חושב מה הוא יעשה בעניין. תלך צעד אחד קדימה ותגיד למה אנחנו במצב הזה. כי מה, כי כשבנינו את המדינה,
ההגמוניה המשפטית השתלטה עליו. כי חוקה היא סיפור מורכב, כי כתיבת חוקה היא סיפור מורכב. לא רצינו לכתוב חוקה. זה היה הסיפור, רק האספה המכוננת של ישראל לא יכלה לכתוב חוקה. רינצייט, איך הגענו למצב שאתם מציגים אותו? מצד אחד אין לנו חוקה, ומצד שני נתנו המון כוח לקבוצה. שופטים אגרסיביים ובריונים. אני אשיב לך, אני אשיב לך. הסיבה שמלכתחילה אין לנו חוקה, היא שבקום המדינה לא הצלחנו להגיע להסכמות בחברה שיצרו חוקה. עד היום אי אפשר. עד היום אי אפשר, ואני לא בטוח שזה אפשר בחברה הישראלית. נכון, אי אפשר. ולכן נוצר גוף שבהיעדר הכרעה, ולעיתים בחולשת נבחרי הציבור, מקבל הכרעות בפועל שאין אחריהם עוררין. לוקח לעצמו את הכוח. פסק דין של בית המשפט העליון הוא סוף הפסוק. ולכן ההכרעות הציבוריות הערכיות החשובות ביותר מתקבלות בגורם לא נבחר, לא דמוקרטי, ולא בבית הנבחרים. ויש לדבר הזה השלכות חברתיות ארוכות טווח חמורות מאוד. וצריך להוסיף עוד משפט, הוא ייקח לעצמו, הגוף הזה ימשיך לקחת לעצמו כוח עד שמישהו ישים לו סטופ. ואם נתניהו יעשה את זה, ישים לו סטופ. עד שפקיד יסתדרו, יפסיק לעמוד בראש. לא לשלוח את רבילו להגיד את זה, אלא לשלוח אותו להגיד בתקשורת, אני לא הולך להגיב לבית המשפט, כי מחייתנו אין להם סמכות לדון בזה. אתם יודעים, הם משחקים בנדמה לי. זה נורא נחמד לדבר ככה באולפן, אבל נתניהו בראש... מה יקרה? מה יקרה? שנייה, מה יעשו השופטים? ישלחו את הצבא? מה הם יעשו? גרינצייג עוד לא נבחר לכנסת. לא, מה הם יעשו? אני שואל אותך באמת, מה יעשו השופטים בכזה מקרה? לא, גרינצייג, בסופו של דבר נבחרנו לא עושים את העבודה, באמת. נכון, מאוד. תקופות אחרות. גם הימין לא עשה את העבודה שצריך לעשות. דינה, אני מסכימה, מה? בואי, נו, מה? צריך להגיד את זה, סורי, נו. אני מסכימה, נו, אני מסכימה, נו, מה אני אעשה? הליכוד לא עשה מספיק, נו, מה נעשה? תפרו לנו פה שרי משפטים, אחד אחרי שני. הליכוד לא עשה מספיק, והביאו לנו בהסכמת ניסיון. מנאמן ורמון, וכולנו, אנחנו זוכרים אותנו. בואו נדבר על הדיון של נתניהו, וגם עדכון של גרינצייג מלפני השידור נתת לי... שלחתי לך, זה עדכון מבפנים, שהיה שם איזה בעיה עם ההקלטה, ראית סתם את העוקב אחרי העדכונים. עצרו, השופטת עצרה את ההקלטה, אחרי שהביאו שם איזה ציטוט של פילבר, ובלגן, הייתה על התנאים ש... ציטוט שהיה אסור להביא. כן, וציטוטים עלי חפץ, שהם יזרקו את הפרטיות שלו לפח, וכל מיני אמירות כאלה, ואז השופטת החליטה לעצור את ההקלטה של... טוב, צריך להגיד, הדיון היום הוא טכני בלבד. הדיון הוא טכני, בסופו של דבר זה מעין דיון קדם ראיות, קדם הוכחות. בסופו של דבר צריך גם כאן להבין את ההשלכות של הדיון הזה, כי זה באמת תהליך שמתנהל, צריך לתת לסנגורים לעשות את עבודתם, לבית המשפט לפסוק, אבל צריך להבין את ההשלכות של הדיון היום. הדיון היום למעשה היה דיון שמייצג בעיית עומק בישראל. הסנגורים של נתניהו רוצים לקבל חומרים. תשובת השופטת הייתה שמדובר בחומרים לא רלוונטיים. בעיני הסנגורים חומרים רלוונטיים. הם טענו טענות טובות מאוד מדוע הם רלוונטיים, וכתשובה השופטת אמרה יש חזקת תקינות מנהלית. כלומר, יש חזקה למדינה שהיא עושה דברים כראוי, כדין. החזקה הזאת היא משהו שמקובל בכלל מהתחום המנהלי, לא תמיד כל כך, בוודאי לא במובן הכל כך בוטה בתחום הפלילי, אבל גם אם כן בתחומים מסוימים, אנחנו ראינו כבר, לא צריך ספקולציות ולא קונספירציות, ראינו כיצד התמלילים של הפרקליטות לא תואמים את ההקלטות, וכאשר קיבלו את ההקלטות גילו מידע מאוד מאוד מעניין, שבמקרה, במקרה, בדיוק השורות הללו הושמתו מהתמלילים שהוגשו לסנגורים, והיה צריך להושיב אנשים לשמוע את כל ההקלטות ולהשקיע משאבים רבים. כלומר, אנחנו רואים בפועל שחומרי החקירה שמועברים הם לא מלאים, וחזקת התקינות הזאת היא רלוונטית כאשר מגנים על מעשה מנהלי, בוודאי לא בשביל להסתיר מידע על כיצד נעשה המעשה המנהלי. וכאשר אנחנו רואים תרגילי חקירה שהם בוודאי לא חוקיים, אין חולק על כך שהיו תרגילי חקירה לא חוקיים, אין חולק על כך שפרקליט המדינה גיבה את הפעולות הללו, וכרגע אין חולק על כך שמערכת המשפט מערימה קשיים על... רק להבין מה קרה. על ההגנה. אנחנו לא מדברים על לשפוט את העובדות, לדעת את העובדות. אני אציף בבית אחר של חזקת התקינות הזאת. מה יגיד האזרח? בדיוק. תחשבי כמה זה גרוע. הרי מה אומר פה בעצם? באה תביעה ואומרת שהיא רוצה את החזקת התקינות הזאת לא לתפקידה כגוף מנהלי, אלא לתפקידה כתובעת, אוקיי? זאת אומרת שאם מחר תובעים אותך או אותי או כל אזרח אחר, באה תביעה ואומרת, אני משחקת איתך בכלי לא הוגן, אני יש לי חזקה שאני יכולה להחביא את הדברים. בוא, אז בוא נציע, יבוא גם פרקליטי נתניהו, יגידו גם לנו יש כל מיני דברים שאנחנו לא רוצים להביא לכם, אבל תזכו אותו על בסיס זה, יש לנו חזקת התנהלות מינהלית נכונה. מה זה הדבר הזה בכלל? איזה חוק פה זאת? אני חושבת ש... איזה מין טיעון זה בכלל? ממש למשפט סיום. אחת כמה וכמה במשפט הספציפי הזה, שעיני כל הציבור הישראלי נשאו את אליו, חלק מסתכלים מהצד הזה, חלק מהצד הזה. המשפט הזה צריך להיות ללא רבב. בטח שזה מפחיד אותי כשאני מסתכלת למטה לאיך הערכאות המשפטיות במדינת ישראל מתנהלות, ובאמת מערכת המשפט הישראלית מסואבת. אני אומרת את זה בפה מלא, כי אני רואה אותה יום יום במקומות הכי נמוכים שלה, בבתי המשפט בפריפריה, מסואבת, קשה, ועל אחת כמה וכמה כאן, אני לא יודעת איך הם מרשים לעצמם
לא מבינה איך השופטת מרשה לעצמה לעשות כזה באמת הליך שאחר כך כולנו... יש לי תחושה עמוקה שבסוף מישהו עוד יתחרט שם על כל הסיפור של משפט נתניהו. ברור. הכמות של מה שיצא עד עכשיו... הם לא האמינו שהוא יגיע למקום הזה. הם חשבו שהוא יתעקש. הם לא האמינו שהוא יעמוד ככה מול המערכת. בסופו של דבר היה לך כל מיני אנשים שאמרו איזה אמירה. היה לך מנדלבליט שאמר אמירה נגד מערכת המשפט בתקופת פרשת הרפז, מה שקרוי. היה לך את רובי ריבלין שאמר כנופיות שלטון החוק, והיום הוא כבר במקום אחר. כמה דברים כבר יצאו בזכות זה. מנדלבליט עם שלל פרשיותיו. מני מזוז שהפך להיות חלק מהמערכת. אבל תסתכלי מה הרווחנו בינתיים. מנדלבליט עם שלל פרשיותיו והסתרותיו וצווי איסור פרסומו. ושי ניצן עם הקלטותיו. וליאת בן ארי עם סיפורי הבנייה שלה. ותחקירי קלמן ליבסקינד על השופטים. הרימה של סחי שיצא החוצה מהמערכת הזאת. אמת, הרווחנו. נכון, בינתיים זה רק רבע. לא יודעת אם ראיתם בטוויטר מעצר של עורך דין שיפוני. ישב, הוא עשה בבית פשע חדור. הבחור יושב על ספסל. הוא ישב על ספסל מול הבית של מנדלבליט, זה בלתי נסלח. הוא ישב על ספסל ליד ביתו של מנדלבליט, ושוטרים באו ופשוט ביקשו ממנו, בהתחלה עיכבו אותו, הוא סירב להגיע, ועצרו אותו, לקחו אותו בניידת. לדעתי פסות מה שיקרה מהסיפור הזה יעקרו משם את הספסל. אני אגב בתמה, למה לא עצרו את זה שהתקין את הספסל, את ראש העיר, שישר את זה, כל השרשרת שאחראית לפשע. משהו לא טוב קורה במשטרת פתח תקווה. עורך דין דוד פטר חוקר בפורום קהלת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו פרופסור עומר מואב, שלום. שלום, שלום. הבן תחומי הרצליה ואוניברסיטת ווריק, נכון? דייקתי? אוניברסיטת ווריק, כן, והבן תחומי הרצליה, כן. פרופסור מואב, תסביר לנו מה המשמעות שחברת S&P משאירה את דירוג האשראי על כנו. אני חושב שזה כמעט חסר משמעות למען האמת, כי בואי נראה ככה, מה שמעניין אותנו מאוד זה המצב של הכלכלה הישראלית. אוקיי. עכשיו, לחשוב שאם דירוג האשראי היה יורד, זה היה איכשהו רומז להתנהלות לא נכונה, זה משולל יסוד, כי בסך הכל נכנסנו פה, אנחנו וכל העולם, למשבר בריאותי ומשבר כלכלי חמור, שבוודאי משפיע לרעה על ההסתברות שממשלת ישראל או ממשלות אחרות יעמדו בהתחייבויות שלהם. כן. מצד שני, גם הגאווה של שר האוצר בוודאי וראש הממשלה, היא גם אין לה מקום. אז השאלה באמת המעניינת היא למה דירוג האשראי לא ירד, ובאמת שזה נראה לי מאוד מוזר. לחשוב ש... אני לא מצליחה להבין. כולם הזהירו אותנו מפני ירידת דירוג האשראי. אתה אומר, זה בכלל לא רלוונטי. סליחה, אני לא... כולם הזהירו אותנו מפני ירידת דירוג האשראי. כולם. שמעתי בכירים במשרד האוצר וגם פוליטיקאים. אתה אומר לי, זה בכלל לא רלוונטי. לא, אני לא אומר שזה לא רלוונטי בכלל. בוודאי שיש לדירוג האשראי משמעויות לגבי היכולת של... גיוס ההון של הממשלה, אני רק טוען שמתוך זה כן רלוונטי, אבל אם אנחנו מנסים להבין משהו על המצב של כלכלת ישראל, ובעיקר על ניהול הכלכלה על ידי שר האוצר וראש הממשלה, אז זה כמעט okay, לא רלוונטי. אוקיי, אז בוא נתחיל, אוקיי, אוקיי. אני רוצה להתחיל מההתחלה. האם העניין שדירוג האשראי נשאר על כנו מיטיב עם אזרחי מדינת ישראל? תראי, השאלה, מה שחשוב לאזרחי מדינת ישראל, זה מה ממשלת ישראל עושה בראש ובראשונה. לא, לא, פרופסור מואב, אני קצת מאבדת אותך. זה לא משפיע על ההתנהגות של הממשלה. אני מאבדת אותך, אני מאבדת אותך. האם אזרחי מדינת ישראל, העניין שדירוג האשראי נשאר על כנו, האם זה מיטיב עם אזרחי מדינת ישראל? אז מה שאני אומר, זה שכל עוד זה משפיע בצורה טובה על הריבית, כלומר, מקטין את הריבית שממשלת ישראל לוקחת אשראי, אז זה כמובן משפיע לטובה לאזרחי מדינת ישראל. השאלה, מה ההשלכות? יכול להיות שפה דווקא, תראי, מאחר ונתניהו והקץ מנהלים את הכלכלה בחוסר אחריות מוחלט, וכדאי לשים את הדברים על השולחן, למה? הסטנדרט אנד פורבס אמרו במפורש, שאנחנו מקבלים ציון גבוה יחסית, ולא מורידים את דירוג האשראי, בגלל בנק ישראל ובגלל ההתנהלות של הכלכלה הישראלית. אוקיי, וזה לא מעיד על התנהלות של ראש הממשלה ומשרד האוצר. ראש הממשלה וניהול הכלכלה. רגע, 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 רגע. אנחנו נמצאים פה בתקופה
כן, אם הם אומרים, שנייה, אם הם טוענים שהכלכלה איתנה, שבנק ישראל, אז זה לא קשור לנתניהו ולשר האוצר? תראי, אדרבה, זה בדיוק, את רואה בדיוק איך הם מחלקים ציונים. איפה הבעיות של הכלכלה הישראלית? הבעיות של הכלכלה הישראלית שבאופן חסר אחריות ובלי שום הצדקה כלכלית אין תקציב, זה הפקרות מוחלטת. כבר יש לנו ממשלה חצי שנה, ממשלת חירום, לכבוד המשבר הכלכלי. אבל מי שמשאיר את דירוג האשראי, עובדה שמתעלם, תראה, זה טיעון פוליטי שאני שומעת כל יום בתקשורת, ועובדה שמי שמחליט על דירוג האשראי מתעלם מהטיעון הזה, ומשאיר את דירוג האשראי, אז איך זה פתאום קשור? איך זה מעיד על הכלכלה שמנהיג נתניהו ושר האוצר? אז אני אומר שוב, יש לכלכלה הישראלית איתנות שנובעת בעיקר ממגזר פרטי חזק. כן, וזה לא קשור לראש הממשלה. וזה לא קשור לראש הממשלה. זה לא קשור לראש הממשלה. הדירוג נשאר על כנו למרות ההתנהלות חסרת האחריות של נתניהו וקץ. רגע, כרגע אמרת שהמשרד הפרטי איתן, אז זה לא קשור. רגע, אם המגזר... זה משהו קדוש. שנייה, פרופסור מאיר, אם המגזר הפרטי איתן, זה לא קשור לראש הממשלה? הורדת רגולציה, פתיחת השוק, עידוד תחרות, זה לא קשור לראש הממשלה נתניהו ולשר האוצר? לא, אבל תראי, אני מבין, אמרתי מראש שבערוץ 20 לא ייתנו לי לדבר כל עוד יש ביקורת על ראש הממשלה. ייתנו לך לדבר. זה לא ביקורת על ראש הממשלה. אתה אומר דבר אחד וסותר את עצמך. לא, אנחנו לא דוברות. לא, פרופסור מואב, אתה אומר דבר אחד וסותר את עצמך, ולכן אני שואלת שאלות, גם אם לפעמים לא שואלים אותם בערוצים אחרים, כאן שואלים אותם. אנחנו לא דוברות של אף אחד, יש כאן ביקורת קשה נגד ראש הממשלה, נגד שר האוצר, בדברים מסוימים, אבל בדברים שאתה אומר, לצערי, אתה ככה להערכתי, סותר את עצמך, אבל בבקשה תשיב. אני מנסה להשלים, קצת קשה עם התקשורת מרחוק, ואת קוטעת אותי כל הזמן, בעיקר ברגע שאני רומז שמשהו אצל נתניהו לא בסדר. קדימה, אדוני, בבקשה. אבל תראי, יש עובדות. כן. קודם כל, הדוח עצמו של דירוג, של החברת דירוג האשראי, הוא ברור. אין שם שום מחמאה לנתניהו. אין. יש ביקורת על הניהול של הממשלה של התקציב. זה לא מפתיע. את מעלה בדעתך שאין פה הפקרות כלכלית שאנחנו ניכנס ל-2021 בלי תקציב, רק משיקולים פוליטיים? אתה שואל אותי, אני חושב... תקציב זה לא רק תקציב, זה גם חוק הסדרים, זה תוכנית כלכלית. אם אתה שואל אותי, אז אני טוענת שראש הממשלה, עם כל מה שקורה, קודם כל הגענו לקורונה במצב כלכלי מעולה, ואני חושבת ששמעתי גם אנשי שמאל בפוליטיקה אומרים את זה, וההתנהלות שלו היום, כן, התנהלות נכונה, ולכן חברת דירוג האשראי השאירה את הדירוג האשראי. זה... את אומרת, אני מבין שזו דעתך, אני מבין, זה לא מפתיע אותי, אבל הדברים שאת אומרת הם חסרי כל שחר. האם פרופסור... חסרי כל שחר. כן, האם פרופסור מואב... קודם כל, לא נכנסנו למשבר הזה במצב טוב. בואי, תרשי לי לתת לך עובדות. בבקשה, בבקשה. בואי נדבוק בעובדות. זה נכון שראש הממשלה נתניהו כבר תקופה ארוכה מתגאה בשיעורי הצמיחה החריגים לטובה של כלכלת ישראל. כן. אבל הטענה הזאת שלו אינה אמת. העובדות הן שהכלכלה הישראלית, התוצר לנפש, זה המדד החשוב, כן. לא צומח מהר יותר בעשור האחרון, במיוחד בחמש השנים האחרונות שכך לא נהיה שר אוצר. איך התל"ג לעומת אירופה במדינת ישראל? במדינות ה-OECD, אנחנו לא סוגרים את הפער. איך התל"ג לעומת אירופה? עובדה נוספת, כן. מצוין. עובדה נוספת, נכנסנו למיתון הזה עם גירעון מבני עמוק. תשאלי את עצמך, כן. איך זה יכול להיות שאנחנו צפויים להיות עם גירעון יותר גדול מרוב מדינות ה-OECD, כי מראש... הגענו, התקציב נועל בחוסר אחריות עוד לפני המשבר. זה מדהים, כי הנתונים שאני מכירה הם שונים לחלוטין. עכשיו אני שואלת אותך שוב, פרופסור מואב, איך יכול להיות שהחברה שמחליטה על דירוג האשראי בישראל, מלכתחילה, בתקופת כחלון אגב, זה עלה, ועד עכשיו זה נשאר. איך זה יכול להיות? מה, כולם מטומטמים ורק השמאל בישראל צודק, או רק כלכלנים מסוימים צודקים? תסביר לי, אולי אני לא הבנתי. אז אני, מה שאני מנסה להגיד לך, כן. זה שאין שום ספק, אני מקווה שתסכים איתי, שהמצב הכלכלי היום הוא פחות טוב ממה שהיה המצב הכלכלי לפני המשבר. זאת עובדה, זה לא לרעתו של נתניהו או של קץ או של כחלון. כן. יש משבר, נכון. מה לעשות? נכון. ובכל זאת, למרות המשבר הזה, לא הרידו את דירוג האשראי. מדהים, לא? פנטסטי, לא? שחברות דירוג האשראי מסתכלות באופן יחסי, כן. על מדינות אחרות, תני לי רגע להשיב. כן. וייתכן
וייתכן גם שהם גם סתם לא רציניים, כי בואי נזכר ב-2008, אז עכשיו הם לא רציניים, אז עכשיו הם לא רציניים. שהם נתנו דירוג אשראי, כולל טריפל איי, לחברות שאחרי יומיים פשטו את הרגל. אז עכשיו הם לא רציניים, הבנתי. אז על מי להסתמך? יותר מדי רצינית. כדאי, גם בערוץ 20, לפתח את הכלכלה הישראלית בעיניים מפקוחות, ולא להגיד, לא להתעלם מכל המחדלים, אבל בסדר, אם אתם רוצים להיות דוברות של נתניהו, זה בסדר. גם אם תמשיך להגיד 30,000 פעם שאנחנו דוברות של נתניהו, אני אמשיך לומר לך שאני לא מדבררת אף אחד, וגם אם לא רגילים להתראיין בכלי תקשורת שנותנים במה לכל הצדדים, אני מבינה את זה. אבל אני רוצה ככה לשאול אותך שאלה לסיום. אתה מעריך שהסכמי השלום עם האמירויות והנורמליזציה עם בחריין וסודן, הם ייטיבו עם מדינת ישראל, עם הכלכלה של מדינת ישראל? בוודאי, בוודאי. אני חושב שהסכמי השלום הם מאוד הסכמים מבורכים, שהם מפצים במידה מסוימת על המחדלים האחרים של הממשלה בניהול התקציב. תראה, המדיניות הכלכלית מנוהלת בשליפות. אין תוכנית עבודה מסודרת. כל כמה ימים מכריזים על תוכנית אחרת. אני לא נכנס אפילו למחדלים החמורים בניהול המשבר הבריאותי. אין תקציב. איך? אני לא אגיד תסבירי לי, כי את תסבירי לי, ואני לא רוצה לשמוע את ההסבר, אני מכיר אותו. ברור שאתה לא יודע, ברור שאתה לא רוצה לשמוע. זה סיפורי מעשיות. זה סיפורי מעשיות שיש יתרון בהימנעות מתקציב. תראי, יותר חמור מזה. ישראל כץ נכנס וברגל גסה הורס את משרד האוצר. יש עובדות, הבכירים במשרד האוצר מתפטרים. כן. משרד האוצר חזק. בוא, אתה יודע מה, אם נזכרת אותם. מי, שאול מרידור שעצר כספים, בהיותו ראש אגף תקציבים במשרד האוצר ולא שחרר אותם, אני יכולה לדבר איתך בסכומים, סכומים שהוא תקע במשרד האוצר, למרות ששר האוצר הורה וראש הממשלה הורו לשחרר, זה למשל שאול מרידור, או שאול מרידור, אגב, אם אפשר לדבר גם על הוויזלים, שאחיו ייצג את הוויזלים והוא ישב באגף התקציבים והיועץ המשפטי של משרד האוצר חתם על ניגוד עניינים, זה האנשים שאתה רוצה ככה אתה נושא אליהם הבת? אני מדבר על משרד האוצר, אני מדבר על כלכלה, אני מדבר על מה שכל זה בדיוק כמו שדיברתי. ואת ממשיכה להקריא לי את דף המסרים. אין שום דף מסרים, אדוני, אני לא חושב שהליכוד בכלל התבטא בעניין של שאול מרידור עד שאנחנו, עד שזה עלה בתקשורת. טוב, פרופסור עומר מואב, היה דיון מעניין, תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה. שני דברים שאני חייב להעיר על דבריו, זה פשוט צועק. הדבר הראשון, למה קשה לו כל כך להגיד את הדבר הכי פשוט והכי בנאלי? כן. שאלת, האם זה מטיב עם אזרחי ישראל? ובכן, התשובה היא כן. כן. למה זה מטיב עם אזרחי ישראל? נסביר, כי זה כל כך פשוט. כן. אם דירוג האשראי של מדינה יותר גבוה, היא משלמת פחות ריבית על כסף שהיא מגייסת. כסף זול יותר. זאת אומרת, כולנו כאזרחים נשלם הרבה מיליונים פחות, בגלל שדירוג האשראי נשאר גבוה. השאלה שצריך לשאול אותו. כל כך קשה לו להגיד את זה בפוזיציה פוליטית. כן, זה מטיב עם ישראל. שנייה, רגע, עוד מילה, אני חייב, כן. עכשיו, זה משהו שגם את תעצבני עליו, אבל אני חייב לומר אותו. הבעיה של השמאל הסוציאליסטי והמקובע, זה בדיוק האמירה שהוא פלט פה, שכל 5 דקות יש תוכנית אחרת למשק, ולכן אנחנו במצב גרוע. משק טוב הוא משק בלי תוכניות, לא צריך תוכניות. תוכניות זה התערבות ממשלתית. משק טוב הוא משק חופשי. אם יש דבר ש... רגע, אותי מעניין מה היה קורה. שנייה, רגע, אני אסיים. אותי מעניין מה היה קורה. אם יש משהו שנתניהו צריך, לעשות, זה לתת, לשחרר רגולציות, כמו שאנחנו מדברים כל הזמן, לתת, לפעמים צריך לתקן קצת, אין ברירה, אנחנו לא יכולים להיות מדינה, לא יכולים להיות קפיטליזם מוחלט. לצערי, הדיון עם פרופסור מואב היה מאוד לא ענייני. אני רציתי באמת לדבר... לקחת את המקום של דבריות ודברורים, לא על העניין. אני רציתי לדבר באמת על מה המשמעות של דירוג האשראי. אם מדברים על נתניהו, לקחת את זה שנייה למקום פוליטי, כן תקציב, לא תקציב. כל הסיפור הזה עכשיו, ואז בסוף להגיד שהחברה S&P שקובעת את דירוג האשראי שמשאירה אותו על כינו, הם לא רציניים והם לא חושבים כלום. מ-93 היו לישראל 11 שיפורים בדירוג האשראי שלה, לפחות מחציתם היו תחת ביבי כשר אוצר או כראש ממשלה, זה מדהים. והשאלה שצריכה להישאל בעצם, וזה מה שהיה צריך לשאול, אגב, השמאל היה צריך לצאת נגד שאול מרידור שתקע את הכספים, ולא העביר אותם, הוא ופקידי האוצר, לא העביר אותם לעצמאים. האוצר הישראלי פושע, פושע. אי אפשר להגיד את זה אחרת. זה שהשמאל בפוזיציה צריך לרוץ להגן על אדם כמו שאול מרידור שלאורך שנים מלחמות חורמה נגדו של גופים חברתיים בישראל, באמת מלחמות חורמה בתוך מדינה
שבאמת, אני לא מסכימה עם מילה שאמרת, גרינצייג, כן, אנחנו... לכן אנחנו עדיין תקועים עם ביטוח לאומי מנופח ועם קצבאות. אנחנו לא ארצות הברית, המדינה הזאת צריכה לדאוג לחלשים. לדאוג לחלשים, כן, במינוי נכון, בצורה נכונה. לקצץ ביורוקרטיות, לקצץ רגולציות, לשנות את מערכת התקציבים. גדלתי, ברוך השם, אני מכיר מספיק מכל השכבות והחוגים. אבל השאלה היחידה שצריכה להישאל זה מה היה קורה אם הם היו מורידים את דירוג האשראי. וואי, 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 וואי. אז הרי ביבי היה נכשל, ברור. זו הייתה החברה הכי גאונית. זה מדהים. אשראי יושב בפרופסור ואמר לי, הם לא כאלה חשובים. לא רק זה. המשפט הראשון שהוא אמר לך, זה אין משמעות לדירוג האשראי. כן, אין משמעות. זה מדהים שכלכלן יכול להגיד משפט מטופש כל כך. אני רק מדמיינת איך זה היה פותח את החדשות. עכשיו, אני כן רוצה להתייחס במילה לנושא הכלכלי, בנושא של קצבאות ותקציבים, ולהסביר אולי משהו על מרידור ועל נתניהו. מרידור הוא לא איש שמאל כלכלי, אוקיי? נכון. אבל הוא גם לא ימין חכם. מה זאת אומרת? בימין הכלכלי יש ימין של... יש ימין שלפי הספר, ויש ימין, יש ימין חכם. נתניהו, למשל, הוא איש ימין כלכלי מובהק, אבל הוא גם מבין שבסיטואציה של קורונה, אתה חייב לשחרר כספים לאזרחים, אין ברירה, זה חלק מההתמודדות של מדינה עם מגפה ומכה כלכלית. מרידור בקטע הזה מחפש להיות ימין נוקשה של אני אתחכם עד הסוף, אני אתקע את הקצבאות האלה. תראה, אני מסכימה שהוא לא שמאל כלכלי, אבל אני גם חושבת שהוא... הוא גם לא ימין חכם. אני גם חושבת שהוא לא, אבל חושבת שהוא חלק ממערכת פקידותית. בדיוק. נכון, זה בעיה אחרת, ביורוקרטיה. כל הניוון המערכתי הזה, זה מה שמשפיע. הוא ביורוקרט. אגב, הם כולם חבר'ה מאוד צעירים, מרידור באזור גיל 40. נכון, הם אידיאליסטים. מאוד צעירים, מגיעים תמיד מהאוניברסיטה העברית. בדיוק. וזה תמיד משכפלים אחד גידול, את השני. הם אותו דבר. מזכיר ש... אגב, את יודעת מה הבעיה שלי עם כל האנשים האלה? שהם מקבלים החלטות על תחומים שהם מכירים בקושי מהספר. כן. על עצמאים. מי מהם היה פעם עצמאי? מי מהם מחזיק פעם עסק? אין להם ניסיון בדברים האלה. נזכיר ששי באבד, מנכ"ל משרד האוצר הקודם, אמר לפני שנה וקצת שיש תפירת מכרזים במשרד האוצר. הוא עצמו אמר שטאול מרידור ואחרים באו להתייעץ איתו לגבי המועמד היחיד למכרז וכו' וכו'. שי באבד אמר את הדברים, פנה ליועץ המשפטי לממשלה בעניין הזה. אתמול היה איתו רעיון, אין שאלות, אין כלום. מישהו שלח לי רעיון שהיה איתו באופירה וברקו, וזה סתם, זה פשוט מדהים לראות. זה מתחיל, אני אתמצאת לך בשלוש מילים, זה מתחיל שאופירה אומרת לו, נכון, מאז שהלכת, אז ביבי הורס את המדינה, זה הסאבטקסט, כאילו, נכון, תגיד שהוא הורס את המדינה וזה. ואז באבד מתחיל להסביר שלא, שהפוך, שבגל הראשון, ביבי ועוד כמה אנשים מסביבו שהיו מוצלחים, הצליחו להציל את המדינה. ובגל השני, בגלל הסיטואציה שהממשלה הפריטטית בעצם באשמת גנץ, זה לא הולך, ואז ברקו אומר, קופץ, טוב, עכשיו אתה מדבר כמו פוליטיקאי. כי ברגע שהוא לא הסכים לזה, זה מדהים. גרינצייג, אני באמת ממליצה לך להפסיק לראות... לא, אני שלח לי את הקטע הזה. להפסיק לראות את הדברים שלא... זה היה מעניין, זה היה באמת. שלא מיטיבים איתך, אני יכולה לשאול לך את התוכניות של נשיונל ג'יאוגרפיק, יהיה לך הרבה יותר כיף. טוב, אנחנו עוברים לנושא האמת קצת פחות טוב, באמת מנפגעי הקורונה הזאת. אנחנו רוצים לדבר עם בית השנטי. שלום, אלדד אוס, המנכ"ל גיוס משאבים של בית השנטי. צריך להגיד, עמותה לילדים בסיכון, שלום. שלום רב. ספר לנו, אלדד, על התקופה שאתם עוברים בקורונה. על התקופה של הקורונה, האמת שזה, כמו שזה הפתיע את העולם כולו, זה גם הפתיע אותנו. תקופה מאוד מאתגרת מכמה בחינות. קודם כל, כל הנושא של נוער בסיכון וסכנת חיים, שזה אותם נוער שמגיע לבית השנטי, יש עלייה חדה באלימות במשפחה בתקופה הזאת. זה עולה בכותרות בנושא של נשים, אבל זה גם המון בנוער. ולכן יש פניות יותר רבות לנוער אצלנו. זה מצד אחד. מצד שני, כל הנושא של גיוס משאבים, בית השנטי ברובו בנוי על תרומות, 75% מגיע מתרומות. וואו. ו-25% מגיע ממשרד הרווחה, ורוב גיוסי הכספים השנה, פרויקטים, אירועי התרמה, בוטלו. ולכן הבית נכנס לאיזשהו סיחור לא פשוט, תזרימי, מאוד קשה. ומצד שני, אנחנו לא מפסיקים לקבל נוער ילדים חדשים, זאת אומרת, זה די... מאוד מאוד מורכב הסיטואציה, תקופה מאוד מאתגרת. אז איך מתמודדים? ספר לנו. איזה נוער מגיע אלינו? לא, אני אומרת, איך מתמודדים בסופו של דבר? איך מתמודדים okay. עם המצב? טוב, אנחנו קודם כל עכשיו בעיצומו של קמפיין גיוס המונים, שאנחנו עושים בשיתוף עם חברת ג'ייגיב,
שמלווה אותנו, זה קמפיין שהתחלנו אותו לפני שבוע, ומסתיים ביום שלישי בלילה, אבל באמת אנחנו מנסים כמה שיותר לגייס את הציבור הרחב, כי יש פחות תרומות גדולות, זאת אומרת, הרבה מהתורמים הגדולים שלנו הפסיקו, או תורמים ממש מעט, ואנחנו מנסים לגייס את עם ישראל, אני שקשה לו גם, ושייתן תרומות קטנות. אנחנו מאמינים פשוט בכל אחד שייתן מה שיוכל, דין פרוטה כדין מאה, ומנסים לגייס כמה שיותר, הרבה תרומות קטנות. כי באמת התרומות הגדולות שלנו שהיינו רגילים לקבל כל שנה, ממש נעצרו. אז זה בית השנטי בגוגל? סליחה? איך מגיעים אליכם? בית השנטי בגוגל? בית השנטי מגיעים אלינו בגוגל, יש לנו אתר shanti.org.il, אפשר גם דרך כמובן JGIV לתרום אצלנו, פייבוקס, כוכבית 3885, תקופה מאוד מאוד, כל עזרה באמת... כמה נערים נמצאים אצלכם עכשיו? יש משהו כמו 100 נערים שנמצאים לתקופות ארוכות, זאת אומרת, אנחנו מקבלים מעל 2,000 נערים בשנה. חלק מהנערים מגיעים לתקופות מאוד קצרות, בין כמה שעות לכמה ימים, לטיפול חירומי, ושאר הנערים זה נערים שמגיעים לבין כמה חודשים ליד 7 שנים. יש לנו רצף טיפולי מאוד ארוך שמטפל בילדים, ילדים גרים, זה הבית שלהם לכל דבר, חגים, שבתות, אפילו שהם חיילים בצהל והם חיילים בודדים, הם חוזרים אלינו לפה, המיטה שלהם מחכה להם, והם עושים פה את, את השבתות ואת החגים, אז זה פחות או יותר המצב. כרגע יש משהו כמו 100 ילדים בבית. וואו. את רוצה להגיד משהו, דינה? כן, אני רוצה לשקף שזה באמת, זו מציאות שהיום רוב המגזר השלישי מתמודד איתה, והיא גם נובעת מזה שאין תקציב. והפרופסור הנכבד, אני לא יודעת אם זה היה בראש מעייניו כשהוא דיבר, הוא דיבר פוליטיקה, אבל בפועל הבעיה העיקרית לזה שאין תקציב, זה שממשלת ישראל לאורך השנים הפריטה את שירותי הרווחה שלה ואת השירותים האקסטרות לעמותות. תכף אני אענה לך את זה, אני לא רוצה לערב את אלדד. אבל השלימו את הנושא, זה טוב. שנייה, אני רק אפרט, אלדד עוז, סמנכ"ל... זה ה-15 מיליארד הנוספים. חברים, שנייה. אלדד עוז, סמנכ"ל גיוס משאבים של בית השנטי, תודה רבה על הדברים האלה, וכמובן מי שרוצה לסייע מוזמן, תודה. אני פשוט לא רציתי להכניס אותו לדיון פוליטי, אבל יש... לא, ברור, אני רק רוצה להגיד ש... שנייה, זה מציאות. הרי עבר בחוק... 15 מיליארד. אבל זה לא מגיע, ה-15 מיליארד. יכול להיות שהדברים לא מגיעים, וזאת תקלה. אני אומרת לך, זה כמי שמכירה לעומק את התקלה. קוראים לזה פקידי אוצר. נכון, זה תקוע. חבר'ה, זה לא ש... אומרים, אין תקציב, אין תקציב. אבל בסוף זה ילדים. הדברים עברו בחוק. זאת אומרת, גם ישראל כץ מדבר על זה, הדברים עברו בחוק. אני אתן לך דוגמה. יש לך עמותה שכבר יש לה אפילו תקציב, זה הוגדר. אבל הרשות שעומדת מולה לא יכולה לחתום איתה על הסכם. נכון. לא יכולה לחתום בגלל שזה תקציב. בוודאי, בוודאי שיש בעיות. אז אתה תקוע, ולמה? אגב, כי פקידי האוצר אגב, לא מאשרים את זה. גם העובדה שאין חשב כללי היא בעייתית מאוד. אבל תבינו. העובדה שאין חשב כללי שיכול להוציא סכומים מסוים, יש סכומים... נכון, הם לא רשאים לחתום. בתקציב נוכחי, זאת אומרת, במצב שאין תקציב... יופי שיש כסף, הוא לא מגיע לשטח. בדיוק, כשאין חשב כללי, לפעמים אפשר עמותות, את שמה את האצבע למקום הלא נכון, את מצביעה לפוליטיקאים, לא המקום. גרינצייג. זה הבירוקרטיה. גרינצייג. בסוף יש פה עמותות שצריכות להביא גם כסף תורמים, כי הכל מבוסס על מאצ'ינגים, ואין כרגע תורמים, וגם זה הממשלה לא מתעוררת. אבל מישהו צריך לקחת אחריות, אתה לא יכול להגיד. רגע, אני רוצה לחלק לשתיים, כי את אמרת פה משהו אחר שהוא לגמרי. את טענת שהמדינה צריכה לקחת על עצמה יותר שירותי רווחה. לא יודע אם אני מסכים עם זה. כסף לעמותות בצורה נרחבת יותר. לא מסכים עם זה, לא, זה בעצם להעלים את העמותות, זה הליך מסוכן, גם למי קורונה. הזכרת חשב כללי, היום מסתמן. אפשרי. נהרס. ירון אברהם פרסם דיל בין הליכוד לבין כחול לבן. חשב כללי. מולות בצר. מולות בצר. מנכ"ל מינוי מול מינוי. משרד ראש הממשלה החלופי. ומינוי מול מינוי. צריך להגיד, הוא עוד בצר איש אמונו של בני גנץ. עכשיו, כחול לבן מכחישים, חשוב לציין. מכחישים את הדיל, ואני יכול להבין את זה משתי סיבות. סיבה ראשונה זה מוציא אותם רע. מאוד. כי בחיית, מול חשב כללי, אתם מוותרים ככה לבחירת החשב הכללי של ישראל לידי הליכוד, בזמן שאתם מסדרים לעצמכם ג'וב, כאילו. ג'וב. והדבר השני זה אולי איתות גם בחוץ, שהם חלשים מכדי ללכת לבחירות. כי מי שחושב על בחירות עוד חודש, חודשיים,
לא חושב עכשיו על למנות תפקיד בלשכה למשהו שלא רלוונטי עוד כמה חודשים. תשמע, זאת אומרת שהם החליטו לא ללכת. בסוף השבוע כבר, בסוף השבוע כבר, דברים שיוצאים כאילו מכיוון גנץ, שאם יעבור תקציב עד ה-15 לינואר, אז, וחוק ההסדרים יעבור אחר כך, אז הם יכולים למשוך, וכאילו את כבר מסתמנת פה עוד איזה... תחפש אולם, עוד איזה פשרה, לא טוב, ועכשיו זה... הפרסום הזה של מינוי תמורת מינוי, כלומר, עכשיו, חשב כללי חייב להיות למדינת דחוף. ישראל. חשב אי אפשר כללי, לתפקד בלי זה. זה קריטי, זה קריטי, זה, קריט, זה מינוי קריטי, לא. מוסכם, מוסכם. חייב, גנץ לא יכול לא למנות. המשחק של הבחירות צריך להבין, יש פה משהו אחד, במשחק הגדול בסוף, מתי שטוב לנתניהו בחירות, כנראה לא טוב לגנץ, ולהפך, אוקיי, בסופו של דבר זה מותנה. מתי טוב לגנץ? הוא רק... עכשיו לא התברר, התברר לגנץ... בכלל. יש שתי התפתחויות מהשבוע האחרון שהפכו את הבחירות כדאיות מאוד לנתניהו. כן. אחת, זה הסיפור של החיסון. נכון. כי אם אכן יגיע לפה חיסון בחודשי, בפברואר, מרץ, אז, אז הבחירות שמיועדות במקרה כזה לסוף מרץ, יהיו בדיוק נכון. אחרי הבום של החיסון, וכשהעסק ככה יוצאים מזה, כן. זה עצום בשבילו. וגם הסיפור של טראמפ, כי אם טראמפ בסוף כן ילך הביתה מכל מיני סיבות, אז אני לא יודע, אבל אם זה יקרה, אם אכן זה יקרה והוא ילך הביתה בינואר, הוא יכול לעשות מעשה אובמה, ובחודשיים האחרונים לייצר איזה מחטף. הוא יעשה. איזה מחטף פה ישראלי. אנחנו יודעים שיש איזה משהו שמסתכל. ואז ביבי הולך להגיע לבחירות עם עוד, עם פינוק מכאן ופינוק מכאן, ועם אמירה בואו תלכו אותי. אם נתניהו ילך לבחירות, נגיד ביולי, זה כבר יהיה כמה חודשי ביידן, זה פחות טוב. יכול להיפגע אפילו. ולכן אני מעריכה כבר הרבה זמן שהבחירות... לכאורה דצמבר מתפזרת הכנסת, ובמרץ אנחנו מסכימים על זה. במרץ, אנחנו נצא להפסקת פרסומות, ואז אנחנו גם נדבר קצת על ישראל ביתנו וימינה, כי רואים שם כל מיני דברים מעניינים, חוק קמיניץ מבחינת ישראל ביתנו, וימינה עם התבטאויות מאוד מוזרות. פרסומות, מיד נחזור. טוב, חזרנו חברים, בואו נדבר קצת פוליטיקה, תכף יש לנו נושא מעניין עם קופות החולים וכל המעבר ביניהם. אגב, משהו שמשרד הבריאות עשה שאני לא מצליחה להבין, אבל תכף נדבר בנושא הזה. תשמע, בנט מתראיין בשבוע שעבר, אומר צריך לשים בצד את הסיפוח, דינה, את שומעת? מקשיבה, מקשיבה. אני מריח... אומר שצריך לשים בצד את הסיפוח, ואצל יוסי ורטר בארץ ביום שישי אומר, כל סיפור מערכת המשפט גם תזוז טיפה הצידה. הוא אומר, יש לנו כרגע מלחמה בקורונה, הסוגיות האלה יזוזו הצידה לזמן הקרוב. אני אעלה איזו קונספירציה שלא יודע, תגידו לי זה הגיוני. ואני לא מכניסה את הרעיון עם מתן כהנה בגלץ, אני נמנע. אני רוצה לראות מספיק זה, מספיק זה. קונספירציה מעניינת, אני לא יודע אם היא מבוססת דייה, כן? אבל תחושתי כזאת. בנט... הבין שיש לו, הסיכוי היחיד שלו באמת לאסוף מנדטים, לא, לא לנדוד בין 10-4 ולאכול אותה בתוצאת האמת, זה להצליח באמת להביא אליו את מוכזבי כחול לבן, את מוכזבי ליברמן וכולי. בשביל זה אין ברירה, ואני אגב מסכים עם הגישה הזאת, הוא צריך לשחק אותה קצת שמאל לתקופה הקרובה. קצת שמאל זה אומר להדיח את מערכת המשפט בצד, זה אומר לשחק, אני חושב שההדלפה של רביב דרוקר, שהוא הסכים לממן אז אתר של עיתונאים שמאלנים, זה ההדלפה מכוונת. מכוון. כן. ועוד כל מיני דברים בסגנון הזה שיציירו אותו כמתון, כליברל, כאדם שגם אם יש לו סמוטריץ' קטן במפלגה, אפשר להצביע לו, הכל בסדר. אתה יודע מה זה מזכיר לי? אם הוא יצליח לעשות את זה, אגב, זה שיחוק. אתה יודע מה זה מזכיר לי? זה שיחוק גם לכל מחנה הימין יכול להיות שיחוק. זה מזכיר לי ש... קלאסי. אתה יודע מה זה מזכיר לי? אני אשמח להצביע עם ארץ יכניסו את סמוטריץ' לכנסת, זה נהדר. כן, אתה יודע מה זה... כן, כן. אבל זה יכול לקרות. חכו חבר'ה, אתם קצת חיים באשליות. תקשיבו, תנו מה זה מזכיר לי. מיקי זוהר התראיין אצלי לפני זה כמה שבועות. והוא הפך להיות ממלכתי, נכון? ברור. ואז אמרתי לו, מיקי, מה הסיפור של הממלכתי וזה? אז אומר לי, את יודעת, אני רוצה להפסיק להתלהם, אני רוצה שיקשיבו לי וכו' וכו'. ואמרתי לו, תקשיב, התקשורת תמיד תבוז לך. לא משנה מה תעשה. נכון. אותו דבר לגבי בנט ואותו דבר לגבי סמוטריץ'. הוא קיבל את תקשורתי, הוא קיבל את תקשורת הרימה לו כל הזמן. שנייה, שנייה, אתה זוכר מתי חיבקו את בן גביר? סימה קדמון, עשתה עליו טור. במוסף לשבת של ידיעות היה שער שלו. שהוא יצא נגד נתניהו. כל עוד זה לא ביבי. אבל בנט גם... והוא נבעט בשנייה שהוא יכול, עורך דין בן גביר, שאני מעריכה מאוד, אבל... אבל אצל בנט התקשורת הרימה לו יותר מדי. הם באמת משכנעים את המשביעים האלה, המתלבטים שאולי בנט לא תקבע. הבחור, ולא יעזור, השמאל לא ימליך פה אף אדם דתי. זה לא יעזור. לא ימליכו פה אדם דתי. יש פה שנאה תאומית ליהדות וכל מה שמריח יהדות. אני חייבת לא להסכים איתך. אני אומרת לך באמת. ואני מכירה, כי זה אנשים שאני מכירה אותם. כן. אנשים במרכז, אוקיי? שמאל מתון. חלקם היו מצביעי מפלגת העבודה. חלקם הצביעו לכחול לבן.
יצביעו בבחירות הקרובות נפתלי בנט. אוקיי. והם יכניסו את סמוטריץ' לכנסת. אני לגמרי בעד. בכל וריאציה, אני חושב ש... זה טוב לכם. בינינו? זה טוב לכם. אני חושב שגם נתניהו בעד. למה לא? זה מגדיל את האפשרויות של גוף. זה הטיפוס האינסופי של השמאל אחרי משיח. אני חושב שלכולם ברור אגב. וכל עוד הוא אנטי ביבי, כמו שהוא עושה עכשיו, הוא יקבל את הקולות האלה. אני חושב שאת השלושים הדעתים הרי לא יביא. בואי נשים את רגע על השולחן. הוא לא באמת תהיה אלטרנטיבה שלטונית. הוא רק ימנע כל סיכוי שהשמאל ימצא אלטרנטיבה שלטונית אחרת. זה מצטע כזה, זה לא מצטערון קודה. לשמאל בבחירות הקרובות. אין משנה, מהרוס לו. נהדר, מצוין. לא, עכשיו, תראו. בדרך אגב, הוא צריך לקרוא לזה מרכזה. כמו שמירי רגב צוחקת עליו, ככה הוא צריך לקרוא לזה. לא, ימין הזה סבבה. אם הוא למפלגה הזאת מרכזה, הוא יביא את ה-20 מנדטים. דין, הפוליטיקה זה משחק למרחקים ארוכים. השאלה, אם הוא לא יעשה את הדברים האלה עכשיו, הוא ירצה בו ברגל. יכול להיות שזה יהיה ברגל. עכשיו תראו, ועוד דבר, צריך להגיד. ככל שהקורונה נמצאת כאן, והמצב ככה ups and downs, אז בנט מקבל את ההד. ברגע שיהיה חיסון וברגע שלא תהיה קורונה, הוא צריך לבנות על משהו. הוא צריך להמציא את עצמו, נכון? אני רוצה אבל להזכיר לכם שבאמת אם אנחנו מסתכלים לעתיד, ואני אומרת את זה באמת... וחשוב לי להגיד משפט, בנט הוא לא שמאל בעיניי, והוא לא קרוב לשמאל בעיניי. אבל הוא כן יכול להיות אחד המסומנים המובהקים ליורשי נתניהו. לא, להיות ביום שאחרי נתניהו, נפתלי בנט, היום, הוא אחד ה... בטופ. אני לא חושבת שיש לו תקרת זכוכית כמו לפיד. לדעתי לא. לדעתי לא. אני חושב שהוא עוד לא שם. לדעתי לא. לא רק בגלל שהוא לא במפלגה גדולה מספיק. אני חושב שבנט, ואני אוהב אותו מאוד. בואו נראה. החברים השמאלנים של דינה לא יצביעו לאדם דתי, וזה לא משנה אם קוראים לו בנט או יוסי או מיכאל. זו שאלה כל כך מעניינת, זו שאלת הבחירות הקרובות, וזה יהיה מעניין. אנשי שמאל לא יצביעו לאדם דתי, חבר'ה. בסוף מרץ הקרוב, נוכל לבדוק את זה, בקלפיות של הרצליה ורעננה וזה. נכון, תקשיבו, אנחנו מדברים על ימינה שלפני הקמפיין, לפני שנתניהו נכנס להילוך, ולפני שלפיד ישמיץ אותו וליברמן ישמיץ אותו וכולי. לא, יש פה מאבק קשה על הקולות האלה. הם ישחקו על סמוטריץ', ובגלל זה כל הזמן שואלים, האם סמוטריץ' יהיה חלק מימינה? הקושי האמיתי, אמרתי את זה אצלך, הקושי האמיתי של בנט יהיה, בגלל שהוא היחיד שמתמודד עם בערך 8 מפלגות מסביב. נכון, יש לו מאבק מכולם. יהדות התורה מתקוטטת מול ש"ס, הליכוד מתקוטט מול ש"ס וימינה. כל אחד יש לו חזית אחת או שתיים. לבנט יש חזית מיהדות התורה עם ש"ס, עם הליכוד מימין. יש לו חזית משמאל עם איבט ועם לפיד ועם כחול לבן, ואפילו עם עבודה במידה מסוימת. טוב, הוא רב עם כולם. בוא נגיד מילה ליברמן לפני שעוברים הלאה. ליברמן יצא מהמפלגת החורף קצת. צריך להגיד שהוא יצא לגמרי מהימין. בישראל ביתנו ביום רביעי האחרון, נכון רביעי, מצביעה נגד ביטול חוק קמיניץ. בעצם החוק שמגיע, שאמור לחוק. שמונע את הפרות הבנייה. בדיוק. פרט לליברמן ופורר, כל מפלגת ישראל ביתנו מצביעה נגד החוק. נגד אחד החוקים, אולי הציונים ביותר שקיימים במדינת ישראל היום. חדש לך לא אגב, מגיע. כבר ניסן כבר נדע שהוא מתוך משרד המשפטים מונע אכיפה בשנתיים הקרובות. אדם שסיכן ממשלת ימין 3 פעמים, למה לחשוב שהוא עדיין בגוש ימין? זאת אומרת, באיזה מניעים? ליברמן, בגלל שהוא אומר את זה? ליברמן, בהצבעה הזו, ואני מקווה שאני אראיין השבוע אנשים במפלגתו, למעשה יצא לחלוטין, זה עוד רגל מחוץ לגוש הימין. הוא מחוץ לגוש כמו זמן. הוא בעצם, עכשיו אני לא יודעת על מה הוא ישחק, הרי צריך להגיד, ליברמן יש לו לפחות 4.5 מנדטים. שהם ימין. שהם ימין ממש. אבל הם הלכו איתו בכל... ליברמן עשו את זה... שאלה מעניינת. בסקרים בבחירות האחרונות היה משהו שמאוד אהבתי באיך שהציגו את זה בערוצים. חוץ מזה שהם דואגים איכשהו לאזן תמיד גושים של 70-50, איכשהו זה תמיד נראה שווה. אותו דבר. אבל דבר אחד אהבתי, את ליברמן עשו את גוש ליברמן. היה גוש ליברמן עצמאי. יש גוש ליברמן. אבל זה גוש שהוא לא בימין. לא חשוב לו, לא אידיאולוגיה של ימין, לא אידיאולוגיה של שמאל. כל עוד נתניהו ראש ממשלה. והערבים בתוך השמאל. כן. זה בסדר. והכל הגיוני במדינה הזאת. כן. לגמרי. טוב, חברים, אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. מצטרף אלינו אלעד מלכ"ל ומייסד האינטרס שלנו, הלובי שלך בכנסת. מה העניינים? מה שלומך? בוא נדבר על מה שקורה עם קופות החולים, מהלך של משרד הבריאות, ניסיון שלו. כן, משרד הבריאות מנסה למנוע מאיתנו את הזכות לבחור לאיזו קופה להשתייך. כן. בעצם לעצור את האפשרות לעבור בין קופות החולים. התירוץ הרשמי זה שבתקופת קורונה שלא ישקיעו בשיווק, אלא שישקיעו באיכות הטיפול, כי הוא שמוקדני השיווק יהפכו מחר להיות אחים ואחיות. כן. זה כמובן לא עומד לקרות. כנראה שמתחת לפני השטח מה שקורה זה שקופת חולים שתיים מהן, מאוחדת ולאומית,
הן שתי קופות חולים שמצטמצמות, שמאבדות לקוחות, כנראה בגלל שירות פחות טוב. כן. 20,000 לקוחות עוזבים את לאומית בשנה האחרונה. אתה מוכן להסביר את המהלך של משרד הבריאות? שר הבריאות, שר ימני, כלכלה ימנית, אמור להיות חשיבה של שוק חופשי? קורה פה הפוך על הפוך. כן. קורה פה הפוך על הפוך. מגיע שר כביכול מכלכלה ימנית, מביא את המהלך הזה שכנראה נועד למנוע קריסה של אחת מקופות החולים, ומי שמונע מהתקנות האלה להתקיים, את לא תאמיני, זה חיים כץ, יושב ראש ועדת הבריאות, מי שאמור להיות הסמן הסוציאליסטי של הליכוד, כן. בא ומגן על השוק החופשי בהקשר הזה. כלומר, קורה כאן איזשהו היפוך יוצרות, שיולי אדלשטיין, שאמור להיות שר בריאות, שמכיר מה זה כלכלה קומוניסטית ולא רוצה להיות. שם, כן. וחיים קאט מצד השני, ויש פה איזשהו פוח יוצאות עכשיו אומר. בוא נספר לך סיפור, בוא נספר לכם סיפור. לפני משהו כמו חודש, רציתי איזשהו טיפול רפואי שמגיע לדרך קופת החולים, לא משנה איזה קופת חולים, ואמרו לי, תחכי חודשיים. ו... כאבים, כלומר, זה לא... זה כאבים וכו'. אמרתי, אוקיי, אם אני צריכה לחכות חודשיים, אני אעבור קופת חולים, אני משלמת ביטוח כל חודש, מגיע לי, יש כל מיני רפים של ביטוחים, אני משלמת את זה. אמרו לי שיקח לי, רק ביציאה בינואר, או משהו כזה, כל חודשיים יש מעבר. כלומר, גם עכשיו מה שקיים הוא לא לגמרי שוק חופשי. נכון. וגם את זה רצו לקחת לנו, ואם אני זוכרת נכון, כל הסיפור הזה של מעבר בין קופות חולים זה רק משהו של החמש, שש שנים האחרונות. טיפה יותר. טיפה יותר. היה לפני כן כל רבעון, הקריאו לכל שישה חודשים, יש פה תהליך ארוך שנעשה לאורך זמן, אבל בסופו של דבר, זה שאנחנו בוחרים לאן להשתייך, זה התמריץ שלהן, לתת לך שירות טוב, בדיוק. לתת לי שירות טוב, לתת מענה מקוון, לתת... אנחנו לקראת קורונה. אנחנו מדברים עכשיו על זה שבחורף יצטרכו טיפול, מה שנקרא בקהילה, מיטות אשפוז שהם לא בבית החולים, אוכלוסיות בסיכון. התמריץ של קופת החולים לתת זה שאני יודע, שאם אני לא מקבל את זה מהם, אני עובר לאחת אחרת. ברור. לוותר על זה עכשיו זה הפוך. כלומר, בתקופה שאנחנו הכי תלויים בקופת החולים, צריך להפוך את התחרות למקסימלית. כן. לא להחליש אותה. וזה נעצר כרגע. זה נעצר, לשמחתנו הרבה. על פניו, החוק היה אמור להיכנס לתוקף היום. וואו. וממחר לא היית יכולה לעבור לקופת חולים חדשה. חיים כץ החליט לא להביא את זה. זה שחיים כץ יושב שם. זה רעיון תקרה. אני מנסה להבין את הקטע הפוליטי מאחורי הקלעים. אני עוד לא נפל לגמרי הסימון. כי לאומית בטח צריכה להימחק. אני שואל איזה קופה מחלפסית ואיזה קופה בעד. בדיוק. זה לובי מטורף. ברור. מכבי הייתה בוועדת הבריאות נותנת שירותים טובים בסך הכל. לאומית איבדה 20,000 לקוחות, והמדעה אנחנו צריכים את זה. מאוחדת לא הייתה, שם גם היא כנראה איבדה לא מעט לקוחות. מאוחדת נמצאת על האזור שלה באמצע איפשהו, בכיוון ה... אבל לאומית על סף קריסה. בוא נגיד שכללית ולאומית מתנגדות בצדק. כללית יציבה, אבל היא 52% מהשוק, היא גדולה, היא גבה. היא מצטמקת וטוב לה. היא איבדה 53 לקוחות מאז תחילת השנה, זה לא משנה, זה פינה, זה לא דרמטי. תגיד, תסלח לי שאני מעבירה נושא, אתה רוצה להגיד משרד החקלאות? הרבה דברים המשרד החקלאים. מה שמתקדם שם? המשרד החקלאים, דברים מתחילים להתקדם. מדברים שם, נאמר את זה ככה בצורה פשוטה, אם עד היום היה שר אוצר שבא ודחף לתחרות, ושר חקלאות שבא ואמר, אני רוצה משק מקומי. כן. יש היום שר חקלאות שדוחף למשק מקומי, ושר אוצר שנעלם. שלא קיים. אז דברים מתקדמים שם, לצערי בכיוון הלא נכון. כן. יש עכשיו איזשהו משהו חדש, יש מסע ומתן בין הלובי החקלאי לבין המדינה. האם הוא יוליד שינויים? אני מקווה שכן. מה עם הניגודי העניינים שם על פניו, לכאורה, לכאורה, לכאורה? האמת היא שאנחנו עד היום מאוד חששנו מזה. כן. כי אמרנו, יקבלו איזשהו פסק דין שיבוא ויגיד, ייעוץ משפטי של הממשלה אמר, זה... זה צריך להגיד, שר החקלאות... הוא חקלאי בעצמו. שר החקלאות גר בקיבוץ שמתפרנס ממטילות ומ... דווקא ממטילות לא, אבל מפטם, כן. פטמים, כל פעם מבלבל. כל פעם מבלבל. מרסת החלב, כן, מגידולי שדה ומגידולי מטעים. מנכ"ל משרד החקלאות... בעצמו יש לו מכסות ביצים שמוזכרות למישהו אחר, והוא מדי שנה מקבל אישור ממועצת הלול. והיועצת המשפטית... זה פקידות, פקידות. היועצת המשפטית של משרד החקלאות. היא בעצמה משפחה שיש להם אנשים בענף עלול, עם מכסות ייצור. אבא שלה היה לשעבר. רגע, אני אחדד. זה לא משרד החקלאות. משרד החקלאים בדיוק. אבא שלה היה לשעבר. יושב ראש. מנכ"ל מועצת עלול, סליחה. מנכ"ל מועצת עלול. זה לא משרד החקלאות. רגע, היועצת המשפטית הזאת שעכשיו הזכרנו, היא חתמה בגיבוי מנדלבליט
לשר ולמנכ״ל. שאגב, השר לא נגמד. צריך להגיד שהשר מתראיין. אנשים טובים, זה לא סותר. עונה על כל השאלות. והוא אומר לי בצדק, היועמ"ש חתם. את מוכנה לשלם יותר על עגבניות ועל מלפפונים בגלל ששר נחמד? אני לא. אבל אני אגיד את זה. ודאי שלא. אני לא מוכן לשלם אפילו שקל יותר על הפירות והירקות שלי בגלל ששר נחמד. תשמע, קודם כל יש, בשדרת המערכת הפוליטית יש המון ניגודי עניינים שהם נעלמים מעין, אבל צריך להגיד, השר אומר בצדק, היועמ"ש חתם, היועמ"ש חתם. מה שמקומם פה זה שבאו למנכ״ל או לשר ואמרו להם, כל החקלאות, כל ענף הביצים, כל ענף, אתם יכולים לגעת, אל תיגעו במכסה שלכם. כן. אנלוגיה קטנה, ראש הממשלה נתניהו, אתה לא יכול למנות תובע שיתבע אותך, שאר מערכת אכיפת החוק, תיגע. אבל מה אמרה הייעוץ המשפטי? אתה לא נוגע בשום מינוי רוחבי במדינת ישראל, מה קורה פה? כשרוצים לצמצם ולהגיד, אל תיגע בעניינים שלך, רוצים. טוב, אתה אחר תקן מנדלבליט לתבנית ביצים? או למחסת ביצים? באנלוגיה, אני רק מתראה. אני לא יודע. לא, אבל בסדר, אני מסכים עם האנלוגיה. אבל תראה את ההבדלים. ההבדלים בין להגיד למישהו, הניגוד העניינים שלך הוא רוחבי, לבין הוא מצומצם כמה שאפשר, הכל אומר שעם קצת גודוויל, הכל יכול לראות אחרת. אלעד מלכה, נמשיך לעקוב, מנכ״ל ומייסד האינטרס שלנו, הלובי שלך בכנסת. מעניין, נמשיך לעקוב באמת על כל מה שקורה שם, זה מדהים, לא, באמת, אתה יודע, הדברים שאנחנו בכלל מגיעים אליהם. חברים, פרסומות קצרות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, זה גם הזמן לומר, חג סיגד שמח, שלום לחלי ברקת, מייסדת המיזם הלו"ז העברי. מה העניינים? מצוין. בוא נדבר על הסיגד. ואז נדבר על הלו"ז העברי, גם תספרי לנו עוד כמה דברים מעניינים שאתם עושים. מצוין. טוב, אז הסיגד חל 50 יום לאחר יום הכיפורים. אין קומה נוספת מעבר לחשבון הנפש הפרטי שיש בין אדם לחברו, בין אדם לאלוהיו. בחג הסיגד יש חשבון נפש קהילתי שמתקיים ומתרחש. את חג הסיגד מקיימים עוד מהמאה החמישית לפני הספירה, עוד מימי עזרא ונחמיה, טקס האמנה, ששבו הגולים מבבל והתאחדו, התוודאו על החטאים שלהם, וחזרו ככה לשוב לחק העם היהודי באופן מלא. צריך להגיד, הוכר כחג רשמי במדינת ישראל, עברה הצעת חוק לפני כמה שנים. בשנת 2008, נכון, אחד מהחגים הבודדים שנוספו והם מוכרים. זה חג שהוא קודם כל מתחיל כיום צום ויום תענית, מתארים, טובלים, בוחרים הר גבוה בישראל, זה מתקיים בארמון הנציב, באתיופיה היו בוחרים הר גבוה, הכהנים היו מגיעים יום לפני כן, מתארים אותו, אוספים צועה וכל פסולת שיכולה להיות, מקדשים מקום עם אבנים, שמעין הכניסה שלהם לתוך העיגול הזה שהם יוצרים עם אבנים, עם מעין כניסה ככה לתוך קודש הקודשים, כביכול, מקריאים בספר האורית ובמצף קודוס, שזה בעצם הספרים הקדושים שלהם, הם קוראים את זה בגז, שזה שפה אתיופית עתיקה, מתרגמים אותה לאמהרית ולטיגרית, בכדי שכל קהל השומעים ישמעו. מגיעים נשים, גברים, נוער, ילדים, זה ממש מעמד שכולם מתאחדים ביחד, מתפללים באופן של שירת מענה. בעצם הקסים מקריאים מתוך האורית ומתוך הקודוס, ואז הקהל עונה, ועונה עם ידיים פתוחות. ככה מקבלים את השפע ואת התפילה, הם פתוחים למעמד הר סיני, שהוא חלק בעצם ממה שהם מדמים. והאמונה היא שבעצם כל אחד ואחת מאיתנו, גם אם לא חיינו במעמד הר סיני הראשוני, אנחנו מקיימים ובעצם משחזרים את הברית באותו מעמד של חג הסיגד. מדהים. הוא מסתיים בטקס שבעצם בסעודה, ואוכלים את לחם הדבו, ומי צום ותענית, זה הופך להיות חגיגה. מדהים. טוב, אז צריך להגיד שהיום גדי יברקן, סגן השר, יתארח כאן אצל שר הבק, וגם ידבר על העניין הזה, על החג הזה, שבאמת מדהים, והיום ברבע לתשע בערוץ 20, גם ערב מיוחד עם זמרים ואירוע מיוחד בענייני האומה. כמה כן. חשוב באמת ההכרה שהמדינה נותנת, ובהיבט הזה אנחנו רואים גם מאורעות אחרים שהם לא חג כמו הפרהוד, שבאמת לאורך שנים נעלמו מהשיח, נעלמו מהסיפור הישראלי, ולמעשה רק ברגע שהמדינה נותנת את האישור, וכמה זה חשוב, כי בסופו של דבר כשאתה גדל כילד, אם אתה גדל כילד בין העדה האתיופית, או גדל כילד בין העדה העיראקית, ואתה שומע את הסיפור בבית, אתה חוגג את החג בבית, אבל אין לו שום נוכחות במרחב הציבורי, אז בעצם אתה כילד מבין שאתה מחוץ לסיפור. דינה, אני אזכיר לך שכשאני הייתי ילדה, המימונה היה
בצד. בצד, ברור, בצד, בצד. ברור, אז... וגם זה מצטרף לכל הבדיחות על דוד לוי נכון, וכולי. נכון, אבל הבאת במימונה, וזו הדוגמה דווקא הפוכה לדעתי, כי מה שעשו, לקחו ובנפו את זה בתור, הנה, אנחנו מתייחסים למרוקאים, זורקים להם נכון, קצת יחס ביום שלהם, אבל, אז אבל אפשר להזניח את הבעיות האמיתיות. אבל הנה, רגע, בוא ניתן לחלי להשלים, ותשמעו עוד דברים, כי מעבר לסיגד, זה בעצם החג שהוא חלק ממכלול של דברים, על הלוז העברי, בואי תסביר לנו מה זה הלוז העברי. רק בהמשך מה שדינה שאמרת, זה לחלוטין לא יכול להישאר אך ורק חג של יהדות אתיופיה. בדיוק. אם אנחנו, הציבור הכללי, נבוא ונשתתף איתם במעמד הר סיני שלהם, הם לא ויתרו על חג הסיגד, והם הגיעו לירושלים, החג שהם כמהו להגיע לירושלים, זה הסיבה העיקרית של קיום החג, כי הם עדיין מבינים שהם לא הגיעו לירושלים הרוחנית של חשבון הנפש הקהילתי. אנחנו צריכים להיות שם, הם כמהו להתאחד עם החיים, אנחנו צריכים לחגוג את זה שהם הגיעו ולקבל מהם את כל היופי והאושר התרבותי שהם הביאו איתם ולהיות פשוט נאשרים מכך. המועדים האחרים שאנחנו ככה מציינים בלוז העברי נאספו במהלך שנתיים של שיתוף ציבור, ורק השבוע נודע לנו עוד מועד שתכף נדבר עליו, של המסורת העיראקית. בתוך... אופה. אהלן. היי, היא באה עם הפתעות. כן, ממש, זה עוד מרגש אותי, כי זה ממש חם מהתנור. המועדים שכבר נמצאים בתוך אתר הלוז העברי ובתוך מערכת החינוך, אם דיברנו על זה שהמדינה צריכה וטוב שהיא מכירה ויוצרת צמצום בין החגיגה בבית, הפרטית, האישית, לבין המרחב החיצוני, החינוכי. הם, לדוגמה, חג הסיגד, כמו שציינו, חג הבנות, עיד אל בנת, שנחגג חג הבנות לא נלמד בבית הספר, נכון? לא, הוא נלמד. נלמד, וואו. עכשיו התחילו? הודעות ללוז העברי והשותפות עם משרד החינוך, עם תרבות יהודית ישראלית ועם כל משרד החינוך, לומדים את עיד אל בנת, חג של עוצמה ותושייה נשית, יוזמה נשית, נשים ששינו את המאורעות מכף לכף, ממש הצילו את העם היהודי, אם זה אסתר שומלכה תחת ושתי, אם זה יהודית בת מררי שערפה את ראשו של שר הצבא נבוכדנצר ולפרנס ומנעה מהם להגיע לבית המקדש, אם זו חנה בת מתתיהו שקורעת את שמלת הכלה שלה ביום החתונה והיא האחות של החשמונאים, של הכהנים הגדולים, וצועקת, עד מתי תאפשרו שגזרת האגמון היוונים, שהיא הגזרה קובעת שבמשך 4 שנים כל אישה יהודיה בליל חתונתה קודם כל נבעלת על ידי האגמון היווני ורק אחר כך על ידי בעלה. זה מזעזע. מזעזע. והיא צועקת וזועקת, והם בהתחלה קמים להורגה ואז הם באים ומצילים אותה. חג הבנות, איפה נחגג במקור שלו? בתוניסיה, ג'רבה, אלג'יר, טריפולי, סלוניקי, יש לזה ביטויים. תראי כמה פמיניזם יש בצפון אפריקה. ממש. לראות את נשות סלוניקי, הם לקחו את א' בטבת ואת כך שבעצם חנה בת מתתיהו פרצה את מרד המכבים, והם לקחו את זה ליום שהם מבקשים סליחה, אישה מרעותה. מדהים. ממש יש בוררות. יהדות טוניסיה מקיימת בת מצווה משותפת. יהדות טריפולי, הנשים המבוגרות שנישאות, שיש להם זוגיות של אהבה וחברות איתנה, מברכות את הרווקות בזוגיות. זוגיות שתהיה בניין עדי עד. נמשיך למלידה של יהדות הודו, בני ישראל מהודו. לא ידענו על המועד הזה, ולמרות שיצרנו ועדת היגוי שהיה בנציגות של הפסיפס החברתי הישראלי והיהודי, לא הכרנו. באו הדור החדש של יהדות הודו ואמרו לנו, בט"ו בשבט, הייתה התגלות של אליהו הנביא למול היהודים שהספינה שלהם נטרפה לחופי הודו, ושם הוא התחייב בפניהם שיום יבואו והם יתאחדו עם אחיהם, ואנחנו עדיין שימרנו, ממש, זה צמרמורת, לראות את הצד שלהם. המדהימים שיש לנו בעם ישראל, וגם סיפור כל כך נסתר לספינה שמגיעה באמת לחופה, וזו יהדות הודו המעתירה, ואנחנו לא מכירים את הסיפור הזה. הם שמרו על הטס, על מנחת השלום הצמחונית עוד מימי בית המקדש, כי הם ברחו ישר לאחר מכן. היא מורכבת מסולת שערומה נערמת מעין הר סיני, ובשמים וכמובן פירות מ5 מינים ו5 סוגים מכל אחד. מדהים. 5 פריטים מכל אחד. אחר כך יש לנו את סעודת יתרו של יהדות טוניסיה. חוגגים את הצלה ממגפה, סיומה של מגפה שפגעה בילדים זכרים, כמה מתאים לתקופתנו. נכון. הקורונה עוד לא התחילה שהייתה סעודת יתרו, אנחנו ממש מקווים. בוא נגיע לעיראק, אנחנו לא נספיק. טוב, דחוף. אז עיראק, צריך להגיד, אפשר למצוא אתכם בפייסבוק ובאינטרנט, הלוז העברי. לגמרי. תקלידו, תחפשו, תמצאו. זה ממש מסע גיאוגרפי. זה מרתק. זה מרתק. רגע, אני רוצה... ממש בצמחות, אבל בקטנה רק להזכיר נקודה אחת, שאתם צריכים לזכור את הפרופורציות בין החגים האותנטיים שיש ליהדות שהם על מסורתיים ועל קבוצתיים
לבין החגים האלה, ולא לחגוג אותם, לא לפגוע חלילה בזה שלהם, אבל עדיין לקבל את זה, ולפעמים אנשים נוטים לטעות, בפרט אנשים שלא מכירים את הדת כל כך טוב, ולהרבה ולעשות את המימונה, המימונה, יש כאלה שהמימונה כבר תופסת אצלם יותר מקום מפסח עצמו. אחי היקח, אחרי 70 שנה... וזה כדאי קצת לשים בפרופורציה את הנושא. אחרי 70 שנה שמדינת ישראל קיימת, והיא מלמדת את הילדים שלה, את ההיסטוריה בצורה מסוימת, לצערי גם את ההיסטוריה לא מלמדים מספיק. גם את ההיסטוריה הבסיסית שלנו לא מלמדים מספיק. הפרופורציה, הפרופורציה הראויה היא להיות חלק משרשרת הדורות, לשמור על המסורת שלנו, הבאנו איתנו מסורות יפות, גם ט"ו בשבט וגם ל"ג בעומר בהתחלה לא היו חלק ממועדי ישראל. זה הייתה הדרך של המסורות. הם עדיין לא חלק ממועדי ישראל. זה הייתה הדרך של מסורות ישראל. לספר את הסיפור היהודי השלם זה הכי חשוב. בדיוק. הסנטק חדרה זה אחד מהמועדים שיש בחודש ניסן לצד הבסיסה והבשישה ממש עכשיו. אנחנו גם מכירים את... ואני לא שמעתי על זה, אני ברך כאילו... הסנטק חדרה ממש קורית באותו יום עם המימונה, עם הסערן, עם ארוזה בסידס דה באדר של יהדות פרס. זה יציאה מהחג חדרה. זה יציאה בעצם מחג הפסח. יש שם עדויות שמספרים שמוסלמים היו מביאים את מנחת הקמח הטריה הראשונה על הבתים. הייתה הכנסת אורחים, לקחו את ענפי הדפלה, שהם בעצם הרדופים, היו מכים קלות אחד בשביל שני, ממלאים את כוס הקידוש של אליהו הנביא במים עם מטבעות בפנים ומבריחים ברכות לשפע. זה ראש השנה לראשי החודשים, ואין דרך יותר טובה מלחגוג את זה עם המשפחה ולבקש שפע ופתיחת. טוב, זה מאוד מתחבר למימונה למרוקו. היה שם את ה... יש בחלקים, חלקים מרוקו, היו חוגגים עם החסה על הפנים, עם החלב. נכון, נכון. וכל הברכות, בכלל כל מה שירוק ולבן משתלם. תראו, אני עוד פעם אגיד את זה, לא אוהבים לשמוע את זה, אבל יהדות ערב בעצם זכתה באמת להרבה הרבה שנים של שכנות טובה, חוץ מנקודות מסוימת, אבל זכתה לזה. שאת רואה באמת שהחגים האלה נחוגים במקומות שבהם באמת הייתה שכנות טובה, את לא תראי מימונה באירופה, בגלל שהשכנות הייתה תמיד... אבל נראה שם את חג חינוך הילדים, את תפילת השלב, את הצלחת הילדים. חלק מהמהות של החגיגה הזו במוצאי פסח, זה היה היכולת לספק את הקמח מיד במוצאי החג. נכון, בדיוק שהשכנים מביאים... מה שלא היה באירופה כל כך. תשמע, באירופה חיפשו כל מיני תרגילים עוקפים של מכירת חמצת. אבל גרינצייג, תשמע, סבא של חלק מהעניין של המימונה זה שבאמת הם לא התארחו ולא ביקרו את השכנים הערבים שלהם במהלך החג בשביל לשמור על הכשרות. אגב, לא רק את הערבים, גם היהודים אחד אצל השני. כל אחד עם הכשרויות שלו. לצערנו, זה עד ימינו לכל אחד יש את החומרות שלו. השמן זית היו מכינים לבד, הכל היו מכינים לבד, באמת. ממש. וחלק מהעניין הזה זה להראות שכאילו אין לנו שום כעס עליכם, אנחנו ביחד, והבית פתוח. באירופה זה היה פחות רלוונטי. המנהג הוא לעבור מבית לבית, לא לבוא ולהתנחם. לא לבוא ולהתנחם, תספרי את זה לפוליטיקאים שלנו, הם לא מותקנים. לאכול תמר, עם דבש לפעמים או עם סילן. אני זכיתי במצפה לראות את זה ככה. כמו שאת מתארת בילדותי במצפה רמון, המעבר מבית לבית, מבית לבית, והאירוח ההדדי הזה, שבעצם הסבתא או אמא יושבות בבית, אבל כל המשפחה נודדת. כולם נודדים עם הבגדים הלבנים, עם הכותנות. אז מעבר למופלטה ולצהלולים ולמוזיקה הטובה, יש פה ערכים של הכנסת אורחים, של יחסי שכנות טובה. לראות את כל המועדים האלו, הם ממש הקדישו ימים מיוחדים, שהם היו ימים של חינוך עבור הקהילה. לקחו ערכים והם אמרו, אלו הימים שנלמד אתכם מחוץ סביבה, ויוזמה, ותושייה, וכבוד למבוגרים, והערכה לגיבורים ולגיבורות שלנו. וצריך להגיד, כן, ועוד מילה על המימונה, תרבחו ותסעדו, זה שתהיה לכם רווחה ושתוכלו לתת צעד, כלומר שאתם גם תוכלו לתת, כלומר, תסעדו אחרי. תבורכו בלתת. כן, תבורכו באפשרות לתת. וגם למרות שחג הפסח בעצם מסתיים, הם עדיין מאמינים בני מאמינים שהמשיח עוד יגיע, ולכן עדיין יש את הכוס ואת חגיגות עצמם. חלי ברקת, מייסדת מיזם הלוז העברי, תודה רבה. אבי גרינצייג, דינה דיין, תודה שהייתם איתי היום. מיד אחרינו, עודד מנשה, תישארו עמנו, ואמרנו, הערב חגיגות חג הסיגד כאן בערוץ 20 בשעה 8:45 בערב.